על יד של אישי, ותקרבון אליי כולכם, ותאמרון שלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהן. ויטב בעיניי הדבר ויקח מכם 12 אנשים איש אחד לשבת, ויפנו ויעלו ההרה ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה, ויקחו בידם מפרי הארץ ויורידו אלינו, וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ אשר אלוהי אלוהינו נותן לנו, ולא אביתם לעלות, ותמרו את פי אדוני אלוהיכם, ותרגנו באהליכם, ותאמרו בשנאת אדוני אותנו הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אנחנו עולים אחינו, הם עשו את לבבינו למור עם גדול ברם ממנו ערים גדולות ובשורות בשמיים וגם בני ענקים ראינו שם. ואומר עליכם לא תערסון ולא תראון מהם, אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם הוא ילחם לכם ככל אשר עשה אתכם במצרים לעיניכם, ובמדבר אשר ראית אשר נשאך אדוני אלוהיך כאשר יישא איש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה, ובדבר הזה אינכם מאמינים באדוני אלוהיכם ההולך לפניכם בדרך לתור לכם מקום לחנותיכם באש לילה לראותיכם בדרך אשר תלכו בה ובענן יומם, וישמע אדוני את כל דבריכם ויקסוף וישבע למור, אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם זולתי כלב בן יפונה הוא יראינה, ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו. יען אשר מלא אחרי אדוני גם בי התענף אדוני בגללכם למור גם אתה לא תבוא שם. יהושע בן נון העומד לפניך הוא יבוא שמה, אותו חזק כי הוא ינחילנה את ישראל.